חודשים הקרובים שוב פעם אני מיכל, היום אני חוגגת איזה השנה לערוץ. כן, כן, שנה לערוץ. בעצם, איזה התרגשות זאת. אני בעצם שנה עושה לכם סרטונים. שנה. כן, אז שנה שלמה שאתם סובלים את החברות שלי שוב ושוב ושוב, אז היום זה יהיה שיתוף פעולה ענקי עם מלא יוטיובריות שהערוצים שלהן יופיעו בקופסת המידע למטה. אני בעצם אעשה לכם טאג שנקרא I'm YouTuber, או בעברית אני יוטיובר. מתי פתחת את הערוץ שלך? תאריך פלוס גיל. ב-17 לשני, שזה פברואר 2013, והייתי בת 18. איך התחלת להעלות סרטונים? פשוט לחצתי על, ואז לחצתי על בחר קבצים להעלאה. לא סתם, אבל את האמת שפשוט ממש ממש ימם לי. איזה יוטיובר נותן לך השראה, מודל לחיקוי? הלו, זאת אפילו לא שאלה בכלל, בת'אני מודה כילודה. אני חושבת שהיא פשוט מושלמת, היא מקצועית בדרך שלה, היא חינוכית, משמשת דוגמה לצעירים, מלאת השראה, ההצלחה לא עלתה לה לראש, והיא כיפית בטירוף. אז אם אתם לא מכירים אותה, למרות שאני די בטוחה שאתם מכירים אותה, תירשמו אליה, עכשיו. כמה רשומים יש לך עכשיו? 2,225 רשומים. תראי את אחד הסרטונים הישנים שלך. הרי שני ומאוד מאוד חשוב זה... משקפי השמש. Hell yeah. כי יש את השמש, ואז הם רוצים הגנה, שזה לא יסנבר אתכם, אז משקפי השמש. מהו הסרטון הכי נצפה שלך? הבעיה של נופר, הסרט גמר שלי במגמת קולנוע. מה המשמעות שם המשתמש שלך? לא משהו מיוחד, פשוט השם שלי ושם המשפחה שלי באנגלית מיכל מצוב, או בקיצור מיכל אם. מהי כמות האנלייקים הגדולה ביותר שקיבלת? אז זה יהיה בטח 16 אנלייקים. מה ביוטי קר עושה בקופסת גלוסי בוקס אוקטובר 2013? וגם יש לי סקירת קופסת גלוסי בוקס יולי 2013, 16 אנלייקים. האם ילדים מהבית ספר שלך יודעים על הערוץ שלך? לא. האם יצא לך להתקל בצופה ברחוב? אני גם רציתי לספר לכם משהו. ביום חמישי שהיה, הייתי במפגש מעריצים של One Direction. אני הייתי יחד עם האחיות התאומות שלי, יעל וסימן. משהו שממש הפתיע אותי, שלא ציפיתי לזה בכלל, זה שהיו מלא מלא בנות שהכירו אותי, הם באו אליי ואמרו, את מיכל מהסרטונים ביוטיוב, אני צופה לך וזה, ואני ממש אוהבת את הערוץ שלך, והן היו ממש חמודות ומקסימות וממש היה כיף לי לדבר איתן. מי הם החברים הכי טובים שלך שהכרת דרך היוטיוב? אתם, הצופים שלי, לא צופים כאלה, אלא צופים כאלה, בדיוק. עם איזה יוטיובר את הכי בקשר? לאיזה יוטיובר את מחשיבה את עצמך? לאף אחד, כל אחד שונה ומיוחד בדרך שלו. מי הם שלושת היוטיוברים שהכי אהובים עלייך? אז כולם קשורות לערוצי יופי. הראשונה זאת מייגן רינקס, מתה עליה, היא מצחיקה בטירוף, ואם היא הייתה בארץ אז בטוח היינו חברות. הבאה זאת הלו קייטי, אני תמיד מחכה לסרטונים שלה שהם מלאי השראה ואני ממש מתחברת אליה דרכם. והשלישית היא ביוטי בייבי 44, היא ממש מקצועית מגניבה ואני גם מתה על הוולוגים שלה. האם את מרוויחה כסף בעקבות הסרטונים שלך? לא, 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 לא. זה נטו תחביב. לא לוקחת מזה שקל. כמה זמן את מבלה ביוטיוב ביום? כל כמה זמן את מעלה סרטון? פעם בשבוע. אם יוטיוב היה נשמד, מה לדעתך היה קורה?
פודקאסט עם יוטיובר? אם כן, מי? איזה סוג של יוטיוברים אסונת. שנאה זאת מילה חזקה מדי, אז כאלה שאני פחות מחבבת, זה כאלה שפשוט חופרים, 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 והסרטונים שלהם ממש ארוכים. וגם כאלה שחשים מעצמם, שהם חושבים שהם סלבים, מפורסמים, או שפשוט שהם חושבים שהם מגניבים. מקווה שנהנתם מהסרטון. תודה רבה על שנה מדהימה. אוהבת אתכם. ביי.